די לפרוות, עד שיפסיקו לרצוח בסין חיות בשביל אופנה. אנחנו מקדמים אירוע תקשורתי וחברתי חסר תקדים, שמטרתו גיוס מיליארד נשים להחרים את סין, אשר רוצחת בכל שנה 51 מיליון חיות למען תעשיית האופנה. שם המיזם די לפרוות, ויוצריו הם אתי אלטמן ועמותת תנו לחיות לחיות, ואנוכי, יום טוב משה. כל אישה שמתחייבת לא ללבוש פרווה, יתבקש לומר מול המצלמה את הסיסמה ללבוש חיה מתה, על גופתי המתה. בואו נפעל יחד על מנת לעשות זאת במהלך אולימפיאדת בייג'ין, שנפתחת ב8 לאוגוסט 2008. בואו נגרום לנשיא סין, הו ג'ינטו, להתחייב קבל עם ועולם להפסיק לרצוח חיות בשביל אופנה. רבים שואלים, האם אפשר בזמן כה קצר ליצור רעש שיגיע מכאן עד סין? התשובה היא כן, כי כשמגייסים למשימה את הצעירים, קוראים ניסים. בימים אלה אנו מכשירים נערים ונערות למשימת הבימוי והצילום, וכמו בסרט תעביר את זה הלאה, כל אחד יחבר לשרשרת 3 נוספים. כך נגיע מכאן לבייג'ין. הכנו גם רשימה ובה 500 נשים משפיעות בישראל, ביניהן שרי אריסון, יונית לוי, מיקי חיימוביץ', גליה מאור, דליה איציק, דורית בייניש, עופרה שטראוס ועוד. ובכוונתנו לגייס את כולן. נשדר זאת בשידור חי ברשת האינטרנט, ובכל רגע נעדכן על המצטרפות. נשות תקשורת שכבר התחייבו הן אורנה בנאי, טיקי דיין, דפנה רכטר, חנה מרון, עינת ויצמן, נטלי עטיה, לימור גולדשטיין, נורית הירש, גלית גוטמן, ימית סול, מיכל אמדורסקי, עדי אשכנזי, קרן נתנזון ועוד ועוד. על פי אותה שיטה נגייס את 500 הנשים המשפיעות בעולם ברשימה הכוללת את אנגלה מרקל, אופרה ווינפרי, מדונה, מלינדה גייטס, הילרי קלינטון, אנג'לינה ג'ולי ועוד. מטרתנו לגרום לנשיא סין, הו ג'ינטו, להתחייב להפסיק לרצוח חיות בשביל אופנה. בואו נשנה את ההיסטוריה במהלך האולימפיאדה. אתם מוזמנים לקחת חלק בגיוס נשים, בסיוע ובמתן חסויות. תודה מקרב לב.